מיכל, תגיד לי, מה הסיפור עם המהוללת הגרנדיוזים שאת עושה? אתה כאילו ממשיך לרעל? כן. מה זאת אומרת, מה הסיפור? 1,800 איש. זה לא סיפור, זה אגדה. עניינים. אני מאוד אוהבת להיות בשמחה, אני מאוד אוהבת אנשים, אני מאוד אוהבת מהולדת, ואין פשוט סיפור. זה לא קצת ריכוז עצמי מוגזם? ממש לא. להפך, אני נותנת לאנשים לשמוח ולחגור, ברגע אחד להתנתק מהאינטנסיביות של החיים. ופתאום אין לי כוח, בואי קצת, נשב בלי שישר תראה, בואי. ופתאום החיים שלי, אתה יודע, כאילו לחגוג וליהנות ולפגוש חברים. מי שמכיר אותך, יודע שאת אישה מאוד אסרטיבית, חדורת מטרה. היית מנהלת חנות בגדים, ומשם בוקר אחד החלטת להיות כוכבת ילדים. והפכת להיות כוכבת ילדים המובילה בישראל. ואני זוכר את ההתחלה שלך. אני זוכר את ההתחלה, זה מטורף. האמת שזה מטורף. זה מציאות שיצרתי לעצמי ואני חיה אותה. אבל אני יכולה להגיד לך שבגלל שאני לא זכיתי באיזושהי תחרות וסללתי לעצמי את הדרך ועבדתי מאוד מאוד קשה בעשר אצבעות שלי וכיתתתי רגליים להגיע לאן שהגעתי, אז אני באמת נמצאת במקום הזה שאני כל הזמן שומרת על עצמי. מה את אומרת לכל הנשמות הטובות שטוענות שהדרך שלך נסללה בזכות ההון הכלכלי של בעלך. כדי לייצר מותג בעולם הילדים, צריכים קודם כל המון כסף כדי להגיע אל אותם ילדים. צחי, אני כיתתתי רגליים ב-180 גנים ברחבי הארץ, אני לבד עם בידורית. על מה אתה מדבר? איזה השקעה כלכלית? דבר ראשון, זה ללכת לפגוש את הילדים.